היום הזה חזרנו, עכשיו אנחנו חוזרים לעסוק בחוק המרכולים. קודם תזכורת, דברים שאמר לנו כאן השר אריה דרעי לפני חודש ימים. אמרתי לשפה סופה לנדבר ולאיווט ליברמן, על מה אתם נאבקים? על אנשים שרוצים לקנות נקניק לבן דווקא בשבת ולא ביום חמישי וביום שישי? על זה אתם נאבקים? בשביל זה נאבקתם לעלות לארץ ישראל בשביל לקנות את הנקניק הלבן דווקא בשבת? משה גולדשטיין, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. המשנה לראש עיריית גבעתיים. לפני שנגיע לחלקה של גבעתיים בנס המרד, כך נגדיר אותו כך בכל מה שקשור לחוק המרכולים, מה דעתך על הדברים האלה של השר אריה דרעי? אני חושב שהדברים מיותרים. אני חושב שגם החוק הזה הוא חוק מיותר. הוא גורם להעלות דברים שלא אמורים לעלות עכשיו על פני השטח. אני חושב גם ראשי הרשויות פנו אליו. 70 ראשי רשויות כתבו מכתב וביקשו להיפגש איתו, לא התייחס אליהם, ואני חושב שזה הצעד שגרם לכמה רשויות שיספיקו עד שיעלה החוק, להעביר במועצת העיר שלהם חוק עזר, שלצערי יאפשר חילול שבת. ואתה אומר לצערי, כי צריך לומר, אתה איש הבית היהודי, ובוא ניקח באמת את גבעתיים כמקרה מבחן. מה קורה שם בשנים האחרונות מבחינת מרכולים בשבת? גבעתיים, יש כרגע כ-20-22 מרכולים, זה כולל פיצוציות, מרכולים ברחבי העיר. לדעתנו זה גם יותר מדי, אבל במסגרת הסטטוס קוו, אתה יודע, אף אחד לא הציף את הנושא הזה. החוק של אריה דרעי, לדעתי, מאפשר פתיחה של פאבים ובתי קפה בשבת, מאפשר חילול שבת לשמה. אנחנו בכלל לא נהיה מוכנים להצביע ולחתום בעד שום חוק עזר שיאפשר חילול שבת כלשהו, אפילו של מרכול אחד. אבל מסבירים לנו שהחוק הזה, שכאמור האישור שלו נדחה לשבוע הבא, ממש לפני שעה קלה, במידה מסוימת הוא בא לקבע את הסטטוס קוו הקיים, כלומר לא לאפשר פתיחה של מרכולים נוספים על אלה הקיימים, אז איפה פה הבעיה? האמת היא שבהצעת חוק העזר הראשון שהציעה עיריית גבעתיים, היו אמורים להיפתח 12 רחובות ללא שום קריטריונים. ותוך כדי דיונים לקראת מועצת העירייה לאישור, ראש העיר מספר את מספר החנויות לפי מה שקיים היום, וזה סוג של עצירה של הסטטוס קוו. יש בזה משהו. גבעתיים לא מתיימרת להיות בני ברק. אבל מצד שני גם לא מתיימרת להיות תל אביב, 24/7. אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים, אנחנו חיים עם הסטטוס קוו מצוין. רק אנחנו כאנשים דתיים לא יכולים להרשות לעצמנו לחתום על חוק הזה שמאשר חילול שבת. מעבר לזה, אנחנו מסכימים עם ראש העיר, אם היית רואה אותו בישיבת המועצה כשהוא מציג את החוק הזה, זה לא סוג, מסוג החוקים שראש העירייה מקדם אותם כי הוא מאוד נהנה מזה. הוא די הרגיש בבעיה, במצוקה. משה, אבל במקרה של גבעתיים צריך לומר שבעצם העניין הזה שחוק המרכולים גם מתנהל לו במקביל, ואתה היית כאן רק לפני כמה חודשים, לתהליך, אני לא יודע אפילו איך להגדיר אותו, החילוניות המופרזת שעוברת על גבעתיים, לפחות לטעמם של אנשים מסוימים. יש גם אימותים שלכם עם אנשי מרץ בתוך גבעתיים, רצון לעתים לסגור או לפרק דוכנים של חבד של הנחת תפילין. אתה לא חושב שהתמיכה שלכם, באימנות כמובן, מעודדת באיזשהו אופן את התהליך הזה? ראשית, אנחנו לא נמנעים, אנחנו פשוט נמצאים שם ועושים את העבודה שלנו כאנשי ציבור, כל הכבוד לסיעת מרץ בגבעתיים, הניסיון שלה לעורר את נושא הדתה, גם בנושא חבד הם לא צלחו, גם בנושא חנוכיות הם העלו פוסט לפייסבוק שהחנוכיות בגבעתיים מבוטלות השנה, מה שיצר פי 3 חנוכיות בעיר. כל תהליך שהם עושים הם למעשה נכשלים בו, אין להם עשייה ממשית בעיר. זה הקטע כדי להציף את זה לקראת הבחירות. הם רוצים להיות בכותרות. ההדתה ונושא הדת. הבחירות המקומיות רק לומר שצפויות השנה. לא, אתה יודע, אנחנו מדברים בחירות, זה גם אנחנו יודעים, זה הכל זה. אנחנו מדברים על הבחירות המקומיות. נורא רגיש לומר בחירות. אנחנו מדברים על הבחירות המקומיות. אין להם באמת עשייה בעיר גבעתיים. הם מציפים את הנושא הדתי, כי זה משהו שקל מאוד להתעסק איתו, למרות שהדתיים בגבעתיים הם הכי פלורליסטים בעולם. הם מעולם לא הרימו את דגל השבת. חייבת אין לחיות. כן. כן, תמיד היינו כאלה, ואנחנו גם נמשיך להיות כאלה. אוקיי. אין בזה שום ספק. משה גולדשטיין, המשנה לראש עיריית גבעתיים, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה.